מרגול מתחילה את ההופעות שלה ככה. היא עומדת מול הקהל ואומרת, אתם רוצים הופעה תרבותית או אתם רוצים הופעה מלונית? אתה מכיר את זה? אז אני רוצה לשאול אותה, אתה רוצה רעיון תרבותי או שאתה רוצה... בוא נתחיל, נראה איך יזרום. בוא נתחיל. אפרופו הופעות, איזו הופעה נהנית יותר? אצל אייל גולן או ברד הוט צ'ילי פפרס? האמת היא בשתי הופעות. כן, מאוד. את שני האומנים הכרת לפני ההופעה? את אייל כן, לא את... לא, את אייל פחות הכרתי ואת... לא, האמת היא שנהניתי מאוד מההופעה. איך הגעת לרד הוט צ'ילי פפרס? זה מעניין אותי. האמת שהיינו במשחק ונחתנו לאיזה עצירת ביניים בספרד או בהולנד. הייתה איזושהי הצעה של אחד מהשחקנים בקבוצה שנטוס להופעה, כי אחרי זה היו לנו כמה ימים של חופש. נסענו לברצלונה, נסענו להופעה, והיה מדהים. כאילו, זה הופעות שלפני כן לא הייתי בהן, ומאוד מאוד נהניתי, מאוד. שלום לכם, אנחנו פותחים את העונה השישית של סערה בממלכה עם ברק, שחקן, שכן, ועכשיו גם מנהל. ועכשיו גם מאמן, מועמד לאליפות העונה. הגדרה נכונה? לא טוב? אני טוב, נתחיל אחרת. שחקן, מנהל, שכן, ומאמן ביתר ירושלים, נעשה את זה רשמי. שמנסה לייצר כדורגל טוב, התקפי, שמח. כן, והשמיים הם הגבול. כזה. לאט לאט. עכשיו אתה אשקלוני. נכון. אשקלונאים, כאילו אוהדים של מי, זאת אומרת, זה מחולק הרי, נכון? את מי אתם? מכבי תל אביב, ביתר, הפועל תל אביב? זה מחולק, מחולק. זה היה מחולק בין ביתר ירושלים, מכבי תל אביב ומכבי חיפה. מי אתה? זה היה... אמיתי. אמיתי. באותה תקופה אלי אוחנה זה היה כמו אלוהים. אתה נמשך אוטומטית לתהילה הזאת, לאהבה, וגם באשקלון, כשאתה מדבר על מה שהיה בעבר. אני חושב שאם אתה עושה סטטיסטיקה, רוב האוהדים הם של ביתר ירושלים. כאילו, היה לך פוסטר, אוחנה, או לא? לא, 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 היה לי פוסטר, לא היה לי פוסטר. היו לי תקופה שמאוד מאוד אהבתי את אייל ברקוביץ', שאני חושב שהכרתי את המהלכים של אייל ברקוביץ' יותר ממה שהוא הכיר אותם. היה לי גם מספר 9 על הגב כשהייתי צעיר, ואז אחרי זה גם התחבר לזה שהגעתי לביתר ירושלים, ואחרי 2 או 3 משחקים כבר הפכתי למספר 9 בגלל שקוביקה עזב, והמספר התפנה, ו... זה משהו שהוא... גדלנו עליו. אבל לפני, מתי אתה מבין שיש לך גם פוטנציאל להיות... כמו שהגשש אומרים, אתה תהיה ברקוביץ', אז לא... אז שאתה תהיה... שאתה הולך להיות שחקן. זה לא הגיע כל כך מוקדם, כי הייתי... בתור ילד, הייתי אולי השחקן הכי נמוך מבין כל השחקנים כל הזמן, והיו לי קשיים, והיו מאמנים גם ש... לא האמינו שאני אתפתח ויגיע, בגלל שהייתי מאוד צנום. מאוד צנום. אתה זוכר מה פיינינג שלא אומר לך שאתה מגיע לביתר? שאתה עבודת בית טובה. אתה שמעת את זה? מה זה שמעתי את זה? אני הייתי שם, אני הייתי בסיטואציה. מה קורה שם? אני עוד לפני סיום העונה הגעתי, חתמתי בעצם, כאילו מה זה חתמתי? היו סיכומים בין המועדונים, ידעתי שאני אהיה שחקן של ביתר ירושלים. ועכשיו אני חי את ביתר ירושלים, באשקלון, והלכתי לראות את המשחק כשחקן פוטנציאלי של ביתר ירושלים, ועמדו שם מאיר פניג'ל, דאז היושב ראש של הפועל אשקלון יוסי פרטוק, אני, אבא שלי גם היה, והיו עוד כמה אנשים מהפמליה של פניג'ל, והם דיברו, אתה יודע, יוסי בא, אומר לי בוא, אומר למאיר פניג'ל, מאיר, תכיר זה ברק יצחקי, השחקן החדש שלכם, אני לא אשכח את מאיר פניג'ל עם הידיים על הראש, מסתכל עליי ואומר, הלכו 40,000 דולר. טוב, כמה חידות קלות ככה לראות אם אתה זוכר, למרות שאני קולט שאתה לא זוכר כלום. הזיכרון שלי לא מסתכל. טוב, שברת את השנים הקשות של ביתר מול הפועל תל אביב, נכון? היה איזה משחק ספציפי שבו ביתר סוף סוף ניצחה בבלומפילד את הפועל תל אביב. דווקא את השער ניצחון. מי באותה דקה החמיץ בצד השני? אני מדבר על השביעי באוקטובר, זה ככה מחזיר אותי אחורה, זה היה... ליאור סולן, זיכרונו לברכה, שהוא הגיע למצב של 1-1 מול קאלה.
אסולין, אסולין צריך לכבוס מכאן, אסולין! שמע, אני כובש, אני לא מדבר עליך. קל לעצור את הכדור, הכדור משם מגיע או לאריק או לשימון, נתנו לברוכיאן, ברוכיאן התקדם כמה צעדים, נתן לי פס, פתחתי את הרגליים. יצחקי, לעומת זאת, יצחקי עושה את זה, ושתיים אחת ביתר. רומו לא עשה איתי דאבל פס, נשארתי לבד מול הניימה, וכדור... אתה הספקת לשחק עם זה, או לא? גם הספקתי לשחק איתו בביתר ירושלים, כן. כן, טוב, זה שוב, אני מחזיר אותך לשבעה באוקטובר, אז... כן, הרבה אנשים, אני חושב שאין בית בישראל שזה לא איכשהו נגע בו בקרבה מסוימת. סיטואציה לא נעימה. אז זה באמת היה ניצחון, אגב, שאתם, זאת אומרת, אחרי כמה שנים? אני לא זוכר. לא זוכר אם זה היה ניצחון משהו מיוחד. אתה בקשר עם צ'וקודי? חבר אמיתי, לא? כן, האמת היא ש... כמעט ולא הספק, אני לא הספקתי לשחק איתו, אף אחד לא יודע מי זה, מליקסון עם השטויות שלו, רק מליקסון עם השטויות שלו. למה? מי זה צ'וקודי? שחקן אפריקאי שהיה משחק בביתר, בדיוק כשאני הגעתי הוא עזב. מליקסון נפס לי עם השטויות שלו. אז הוא קורא לך צ'וקודי? הוא הוציא עד היום, עד היום הוא... תלוי באיזה פורום אנחנו נמצאים, אבל... הוא היחיד שקורא לך ככה? כן, הוא היחיד. מה היה יותר מסוכן, אפרופו מליקסון, לנסוע איתו ועם פדידה ועטיה על כביש אחד כל יום? או לקבל במתנה את הרכב של קוביקה. וואו, זה... האמת היא שאני לא יכול להשוות מה יותר מסוכן, כי מצד אחד, לא עטיה ולא שלומי משה ולא מליקסון, אני אשים את עצמי בצד, לא נראה לי שהם ניקח אותם להיות נהגי פורמולה. מי היה נהג? מי היה נהג כאילו בדרך לירושלים? כל פעם זה היה מתחלף, כל פעם זה היה מישהו אחר. מה היה כל כך דרמטי בנסיעות האלה, זאת אומרת? אני חושב שאלו הימים הכי מצחיקים שלי בחיים. זה חבורה של שחקנים, שכל אחד יותר מצחיק מהשני, וזה להעביר כל בוקר שעה, לא שעה חזור, ועזוב אותך את השעות שאנחנו נמצאים ביחד במתחה, וזה... קטע עם ה... זאת אומרת, מליקסון סיפר עם ההנדבריק שם, שמישהו הרים פעם באמצע נסיעה? כן, או מרים עם ההנדבריק, עזוב, כי אתה הזכרת את הרכב של קוביקה, אני קיבלתי את הרכב של קוביקה בלי המבריקס, למה? האגדה אומרת, עוד פעם, הייתי איתו שני אימונים ואז הוא עזר. האגדה אומרת שהוא לא עוצר עם הברקס, הוא עוצר עם האמבריקס. אז אני מגיע לרכב, אני מרים את האמבריקס והאוטו ממשיך לזוז. אני אומר, מה קורה פה? בירידה ששאר הגיא? אני לא יודע איך נשארתי בחיים, אבל בסדר, ברוך השם. היה באמת סיטואציה פעם שאתה... אין ברקסים, לא היה אמבריקס, וצריך להכניס, אתה יודע, אחרי יומיים, שלושה, כבר הבנתי שהסיטואציה... אז מה עשית? איך יצאת? החזרתי את הרכב, זה היה... איך יצאת בסיטואציה... אני פה, ברור, בשלם, ברוך השם. עצור עם ה... ברוך השם. עם הרגל, עם העקב. אומרים שאם אין לך אמבריקס, זה ברקס, אתה צריך להיכנס בשוליים כדי לעצור. לאט לאט. בוא נגיד שהייתי קרוב לזה. כן, לרכב שלום, וגם לברק. ביתר, אני מניח, זה חוויה מטורפת, אבל תן לי ככה, תדרג לי, מה יותר מטורף? האליפות, משחק אליפות 2007, או המשחק הראשון של אבי נימני מול מכבי תל אביב, בטדי. וואו, וואו, וואו. קודם כל, האימון של אבי נימני הראשון בביתר ירושלים, זה היה משהו ש... בטח באותם זמנים לא חווינו דבר כזה. כאילו, זה היה משהו ש... אני לא חושב שהייתה איזושהי נקודה בבית וגן שיכלת לראות דשא או יכלת לראות איזה גבעה. אתה יודע, בית וגן נמצא באיזושהי, כמו בתוך בור. ואתה רואה רק אנשים. פה הבנת באמת את העוצמות של, של, של המועדון הזה, בכלל של הקהל הזה, להביא 6,000, 7,000 מועדים. לאימון. לאימון, לאימון פתיחה של שחקן, זה היה משהו מטורף. אבל מי גנב את ההצגה במשחק עצמו? וואו, האמת שזה, אתה יודע... התמזל מזלי. אמנם כל הפסטיבל הזה בשביל אבי, אבל זה היה חשוב מאוד בשביל הקבוצה. השגנו 3 נקודות מאוד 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 חשובות שיעזרו לנו בהמשך הדרך. נראה לי זה היה המשחק היחידי שאצטדיון שלם, כולל האוהדים של ביתר ירושלים ומכבי תל אביב, מעודדים שחקן אחד, ואתה יודע, אני לא יודע אם אוהדי מכבי תל אביב רצו שביתר תנצח, אבל בוא נגיד שבאותה תקופה הם היו כאילו מאוד מאוד פנאטים כלפי אבי נימני, וזה היית, הרגשת את זה גם באצטדיון. כהן לא מצליח לעצור את הכדור, יצחקי מחלץ אותו, מקבל מנימני בחזרה, שולח ימין לטוב עוד לפדידה, זה מצב לשער, זה מצב לשער, וזה גם שער! אני זוכר שאני מפקיע את השער, אני מסתובב, אני לא יודע לאן לרוץ, ופתאום אני מרגיש מישהו תופס אותי בחולצה, הוא תופס אותי בחולצה, אני מסתובב, אני רואה את אבי נימני, אני כאילו, פאק,
זה אבי, זה החוויה שלו, עם כל הכבוד לזה שהוא חליט השאר, נותן לו חיבוק וכזה בורח ממנו ורץ לאן שהוא, אני לא זוכר אפילו לאן רץ. זה על ההתחלה. כן, זה היה ממש בדקות. אגב, פדידה בשלי את השאר. יפה. אתה רואה, לא רק צרות הוא עשה עם ארבקספק האלה. גם במשחקי אליפות, נגיד, עם ארקדי, וזה היה לך אחד כזה, כי עברת לבלגיה מתישהו. כן, עברתי בינואר. אבל האליפות השנייה. האליפות הראשונה, זה גם כזה? כמו שאומרים לי תמיד, איך זה הרגשה של לתת גול, להפקיע שער? אתה לא יכול לתאר את זה לאף אחד. אתה לא יכול לתאר את זה במילים איך זה, רק כשאתה חווה את זה אתה יכול להרגיש את זה על עצמך, אבל לתאר את זה אתה לא יכול, כי זו הרגשה שהיא... אין משהו שמשתווה לה. בנימין מאבד, ועכשיו הביתה! תוצאה מהדהדת בבלומפילד! תוצאה שלא משאירה מקום לספק! בכישלון של הפועל תל אביב! בהצלחה של ביתר ירושלים! בוא נדבר על ה-5-1. אתה זוכר את התוצאה בהפסקה? כן. יפה, מה, אני אצחק, אתה עונה לכל התשובות נכונות. אתה זוכר משהו? היה מזמן. לפני 4 חודשים. זה מסתבר שזה הניצחון הכי גדול שלך כמאמן בהיסטוריה. זאת אומרת, גם אם עוד 10 שנים נשב פה, זה עדיין כנראה הניצחון הכי גדול, לא? כן, רק בהתחלה. מה? יש דברים לפנינו, אבל האמת היא שבסוף... אם תשאל את האליל שלך, הוא יגיד שזה הניצחון הביתרי אחד הגדולים בהיסטוריה, אוחנה. ככה אמר באותו ערב. כן, ואני לא הבנתי, גם כשהלכתי לרעיונות, בסוף המשחק, אני לא הבנתי בדיוק את גודל האירוע, כשאומרים. ידעתי, 5-1, תוצאה מדהימה, ואתה יודע, את כל הראשים מסביב, כמו שהיה עם יוסי, והפועל תל אביב, וביתר, שנאבקות, שתי הקבוצות נאבקות על ירידת ליגה. וזה היה משחק מאוד מאוד מכריע. כן, אתה מרגיש באותו רגע שאתה עדיין בסכנה? אם אנחנו מפסידים במשחק הזה, אנחנו בסכנה לא קטנה. מהרגע הראשון שהגענו, ידענו כי הקבוצה הייתה בסיטואציה, בוא נגיד מנטלית, זו מקצועית כרגע, בסיטואציה מנטלית בקרשים, כי הם הפסידו איזה 3-4 משחקים בדקות ה-90, איבדו נקודות, ואתה מגיע לקבוצה, אתה צריך להרים אותם. כן, הצלחנו לעשות את זה, אבל המשחק הזה, זה נתן לנו את החותמת שאנחנו, גם אם היא לא הייתה, כאילו, זה לא היה ודאי, אבל ידענו שבמשחק הזה אנחנו נשארים בליגה. תן לי איזה רגע במשחק הזה ככה שאתה הכי לוקח איתך מבחינת ה... אמוציות, גם מבחינתך כמאמן, אתה יודע, אז בסוף, לפעמים אתם המאמנים תלויים בשפיץ של הנעל, אמר פעם מישהו. כשיצאנו למחצית השנייה, מהרגע הראשון ראיתי שאנחנו, כאילו, עם כל זה שהיינו ביתרון של 1-0, במחצית הראשונה עוד היו איזה כמה מצבים, כמה חצאי מצבים של הפועל שהם יכלו להשוות. יצאנו למחצית השנייה, וזה כאילו, המקום נתפס לנו ונדבק, וראיתי שזה הולך לכיוון אחד. ואתה יודע, פתאום מפקיע עוד שער ועוד שער ועוד שער, זה... מרגיש את הווייב מסביב. הנה שועה, מסתדר עם זה ופועד פנימה! כן! הסתכלת על יוסי? לא, לא, פחות התחקסתי יותר במשחק שלנו, בקהל שלנו, פחות מה שקורה בצד השני. כמה על העובדה שזה הפועל תל אביב הייתה משמעות ביום כזה? חוץ מ-5-1 וניצחון שמשאיר בליגה. אם אתה שואל את האוהדים של ביתר ירושלים, זה בעצם הסיפור. וכל הסיפור שהיה גם עם יוסי, הכל התחבר על איזשהו אירוע אחד, ובאירוע הזה הכל התפוצץ לטובתנו, לשמחתי זה התפוצץ לטובתנו. זה גם איזושהי... מה שאמר אלי, זה משהו, זה ניצחון היסטורי. אנחנו תוכנית שמדברת על פעם, לא על ההווה, אבל בכל זאת, שני משפטים על העונה הזו, שאני מרגיש שחוץ מהאליפות הכל יהיה סתם. אבל יש תחושה שמשהו טוב קורה. שעשינו עבודה טובה, זה התחיל עוד משנה שעברה. מהרגע שאני ואלמוג הגענו לביתר, בנינו איזה משהו שונה. לאו דווקא על מה שקורה במגרש, על מה שקורה מסביב, כי אנחנו לא רק מאמינים ש... אתה יודע, בסוף צריך שחקנים גם טובים, אבל צריך לבנות איזושהי אווירה טובה. לשמחתי הייתי אולי בבית ספר הכי טוב בארץ, במועדון שממנו שאבתי, אני חייב לומר, שאבתי פה את כל הידע, אם זה מהמאמנים שעבדתי איתם, אם זה נציג הבעלים, אם בעלים, או אם בתקופה של המנכ״ל. שאבתי ידע מאוד מאוד גדול על התנהלות. על התנהלות, לקחתי דברים טובים, לקחתי דברים פחות טובים שראיתי במהלך הדרך. אלמוג מביא איתו את הראייה שלו אחרי... מה החלוקה? כל כך הרבה שנים בגרמניה. מנהל מקצועי ומאמן. לא, אבל מה החלוקה בפועל? באים לאימון.
מה... קודם כל, מנהל מקצועי, הוא בונה את ה... הוא מתווה דרך במועדון, איך שהמועדון הזה יתנהל. אני, מהנקודת מבט שלי, יכול לייעץ ולהגיד לו את דעתי. בסוף, כמנהל מקצועי, הוא צריך לקבל את ההחלטות מלמעלה, כל הדברים שקורים סביב הקבוצה. מצד שני, מה שקורה במגרש, כמובן, שאנחנו יכולים לדבר על הכל, החלטה היא החלטה של המאמן. ואנחנו עובדים בשיתוף פעולה מאוד מאוד טוב, מאוד פורה, מבינים אחד את השני. היו לנו גם שיחות בשלוש או ארבע שנים האחרונות, תמיד, גם כקולגות, כי אני הייתי במכבי תל אביב, הוא היה במכבי נתניה, אם זה שחקנים שהם רצו לקחת מאיתנו, אם זה שחקנים שאנחנו רצינו לרכוש מהם. ודיברנו, והייתה איזשהו מומנטום שאמר, אנחנו נעבוד ביחד, יש תחושה שאתה גם תהיה... וואלה. כן, כן. הוא אמר לי שאתה תהיה מאמן טוב, מאמן... אני לא אצטט אותו, אם הוא רוצה, הוא ידבר על זה, אבל... כי כבר הלכת לכיוון אחר. עוד מעט נדבר, זאת אומרת, כבר היית מנהל, זה כבר היה... כן. אבל מרגע שעזבתי את מכבי תל אביב, התחלתי לחשוב קצת מה אני רוצה לראות מעצמי בשנים שלאחר מכן, והיו לבטים מאוד מאוד גדולים. מאוד מאוד גדולים. כי ראית מה קורה למאמנים. גם, אבל אתה יודע, בסוף אני יודע גם שאני כן יכול לעשות את זה, כי היה לי ניסיון קצר של... חודשיים או שלושה חודשים כמאמן זמני במכבי תל אביב, למרות שמהרגע הראשון שידעתי שאני אהיה מאמן זמני, וזה לא ילך לתקופה ארוכה שנמצא מאמן. אבל נהנית בזמן, בשישה המשחקים האלה. תמיד אני שומע שאומרו, אני לא נהנה ואני סובל, והוא סובל מלהיות מאמן. זה לא נכון. נהניתי מהרגע שנכנסתי לשם, עשיתי קאט אחד גדול, ונהניתי כי נכנסתי בשנייה הראשונה, באספה הראשונה, אלו לך איזה שהם חששות, כי בסוף, כמנהל מקצועי, אתה מביא את השחקנים, אתה מדבר איתם, אתה משכנע אותם להגיע, אבל אתה רחוק, יש את המאמן, המאמן מקבל את ההחלטות. פה כבר... אתה זה שמקבל את ההחלטות. נכון, גם שיחה ראשונה... על מה שקורה בדשא, כמובן. כן. נכנס לשיחה, שחקנים שחלקם גם שיחקת איתם. נכון. אבל אין מה לעשות, אני באמת... יש לי... היושר המקצועי שלי הוא מאוד מאוד... אתה יודע, אני הולך בדברים שאני מאמין בהם עד הסוף. להגיד לך שלא היו סיטואציות לא נעימות, היו סיטואציות לא נעימות, אבל... נגיע אליהם. אז סיכמנו על מה? מקום שני... תגיד אתה עכשיו, לא, שואפים לאליפות. לא, האמת היא שכמו ש... אתה יודע, התחלנו לדבר על זה קצת, באמת בנינו פה משהו טוב, אני חושב שהחתמות שעשינו עם החתמות טובות עדיין חסרים לנו שני שחקנים. לאט לאט, אתה לא יכול בשנה אחת לבוא ולדבר על אליפויות ועל... צריך לשים את הדברים קצת בפרופורציות ולא להסתנבר יותר מדי. כי ברגע שאתה מתחיל להסתנוור ואתה חושב יותר מדי גבוה, אתה מקבל את הסתירה בצורה מאוד חזקה. סבבה, אוקיי, מקום שלישי, סבבה. אמרת. בהצלחה. טוב, עד כאן החימום, בואו נתיכנס למשחק. אני נותן לך עכשיו תמונה אחת מהקריירה. אתה, אני נכנס אליך הביתה, הקיר בסלון, אשתך תיכנס, אבל יש תמונה ענקית. אתה לובש בתמונה הזו, צהוב שחור או צהוב כחול? וואו, יהיו שתי תמונות. די, נו, אתה רואה, אתה יכול לבחור אחת. אתה יכול לבחור אחת. אתה יכול גם לסיטואציה ספציפית, שככה אתה תצא מזה טוב. לא, אני אומר, תשמע... תמונה אחת. אין תמונה, אם תיכנס לבית של הרום, תראה שיש שתי תמונות. שתי תמונות? כן. ואיפה האחים האחרים? אין להם תמונות? יש להם תמונות, אבל הם עבור מצווה. אתה חצוי, אתה ממש חצוי. לא, זה לא יש חצוי, תראה. זה מתחלק לתקופות מסוימות. הייתי תקופה מאוד ארוכה, אולי הפריצה הגדולה שלי הגיעה בביתר ירושלים, וגם בתקופה שלי במכבי תל אביב, קיבלתי אהבה והערכה ואהדה מאוהדי ביתר ירושלים לאורך כל התקופה. לא משנה מה קרה, אם זה בפציעות שחוויתי, במשברים, בתקופות יותר טובות, בתקופות פחות טובות. תמיד גם ברחוב הרגשתי את האהדה, כי אתה יודע, אוהדי ביתר הם באים אליך ברחוב, אתה מרגיש אותם. אני אתן לך דוגמה הכי מובהקת. רן זהבי הוא היום מזוהה עם מכבי תל אביב, אבל בעיני כולם, הרגע הכי גדול, התמונה הכי זכורה לי מהקריירה שלו זה על הגדר בטדי במשחק מולכם, נכון? אז תן לי איזה רגע אחד מקצועי שאתה חושב שהוא, אתה יודע, בעיניך, הרגע הכי מרגש שלך או הרגע הכי מכונן שלך או תמונה ש... באופן אישי, כן. אני חושב שהרגע שבו, גם אם היום אני אראה איזשהו סרטון ביוטיוב והשער הזה ירוץ מולי, וזה קרה לי לפני כמה שנים, הייתה לי צמרמורת, זה אמנם לא הפלנו שלב והפסדנו את המשחק הזה נגד קופנהגן, אבל השער יתרון נגד קופנהגן בטדי, זה היה משהו שאני...
אני לא יכול להסביר אותו במילים. מפסידים במשחק בקופנהגן 1-0. היה לי משחק מעולה, אני זוכר באותו משחק גם השופט, היה איזה שופט ספרדי, אני לא זוכר את שמו. הוא בא, הביא לי את הכרטיסים שלו, ואמר לי שהוא נותן את זה לשחקנים המצטיינים במשחק, למרות שהפסדנו. הגענו למשחק בארץ, ואנחנו יושבים על קופנהגן, ויושבים עליהם, ויושבים עליהם, ופתאום הדור מגיע לאלוורז, הוא מוציא לי החוצה, אני בועט, מפקיע את ה-1-0. באותו רגע הרגשתי שטדי קורס. עידן טל, הכדור מצוין לאלוורז, הנה הכניסה שלו, זה יכול להיות כאן שעה, וכן! חלום, חלום שלי. זה חלום, אני לא יכול לתאר הרגשה שהייתה לי בכדורגל, שהיא יותר גדולה מהשער הזה באותו רגע, ברגע הנתון הזה שאני מפקיע את השער, זאת הייתה הרגשה אדירה. יפה, זה גם סוג של תשובה. עכשיו תענה לי, איזה קבוצה יותר גדולה? הקבוצה של ארקדי? זאת אומרת, ביתר של, של כל הגלקטיקות שלכם? או מכבי תל אביב של 3 אליפויות לפני עשור? מי יותר איכותית? ביתר. ביתר? למה? זה קצת שונה, אבל אם אתה מסתכל כקבוצה, הייתה שם קבוצה עוצמתית. דרק ברטנג, אלברמן, שימון גרשון, אריק בנאדו. מנות גם דוד אמסלם היה, זה היה לנו קריסטיאן אלוורז, מיכאל זמברג, רומולו, אני, טוטו תמוז, ברוכיאן, בן שושה, הייתה שם... לא, הוא קנה הכל, הוא קנה הכל. זה היה מטורף, זה היה קבוצה מטורפת. ברוכיאן עם ההגבהה! יצחקי! איזה שער אדיר! ברק יצחקי עושה כאן שוויון 2! שם עוצמות, ואתה יודע, זה היה אחרי כל כך הרבה שנים, והווייב של הקהל היה איתנו, וזה היה משהו, אתה מסתכל, אין אופר, שם, חדר קבוצה, שם. לא, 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 לא. היה כיף? יש לך את מיכאל זמברג, שמעון גרשון, איציק קורנפיין, איציק קורנפיין, נראה לי שאיציק היה איתנו בשנה הראשונה, דמויות כאלה, תשמע, כל אחד הוא פרסונה. אומר, חדר הלבשה ש... מאוד מצחיק. השתלטו על זה. מאוד מצחיק, מאוד מצחיק. תן את הרגע הכי... איך דירכתי, אני אלך על סיפורים שהבריאו נכנס עם ה... עזוב, יש פה סיפורים. הבריאו מה? לא הבריאו, זה היה פביאני. פביאני, הוא היה גדול. כן. היה לו מסת, לא רק שריר. היה לו גם הרבה שומן, היה לנו את המקלחות, הוא היה אוהב להיכנס למקלחת. כל המקלחת... מפזר עליו שמפו, סבון, לא משנה מה. והוא היה מתחיל מהחדר של מאיר ארוש, מתחיל לרוץ, ערום, נכנס בגליץ', כמו שהיה רונן חרזי פעם, מפקיע שערים עושה ככה. והיה פעם אחת שהוא פספס, אז הראש לא נתקע, כי זה היה הרבה... הוא, קודם כל הוא חזק מאוד, והוא פספס פעם אחת את המעצור, נכנס עם הראש בקיר, סיפורים. והשאר היסטוריה. והוא התאושש, ואז הגעתם לערב מכונן. שבו הוא שוב קיבל מכה בראש. ספר לי, כי אריק זכר, אבל לא... אריק זוכר מה שהוא רוצה. אריק יש לו בעיה של זיכרון. אריק זוכר מה שהוא רוצה. מה היה שם? מה היה שם? יצאנו לבלות, הלכו לאיזשהו מועדון בנמל תל אביב. באנו להיכנס, היינו אני, אריק בנאדו, זמברג, אני חושב, פבריס פרננדז, הצרפתי, ו... פביאני. ופביאני לא היה איתנו, הוא הלך כבר למועדון אחר. איזה סיפור שם שלא רצו להכניס את פבריס פרננדס, כי הוא שבר לאיזושהי את הטלפון שם פעם אחת, לא רצו להכניס אותו, אז הלכו למועדון שנמצא פביאני, הוא נכנס בבר. ביד אחת הוא עם בירה, וביד אחת שופך על עצמו לראש שמפניה, בלי חולצה. סרט. יצאנו החוצה, דינו דברים עם איזה מישהו. היה ממש ממש לא נעים, הוא נתן לו בוקס לפנים, פביאני עם כל המשקל שלו נפל על השפיץ של המדרכה. הראש שלו נפתח לשתיים, כל דם. את הסיטואציה, אתה יודע, אתה לחוץ, ואריק עם הבעלה שלו מסתכל עליו ומתחיל לצרוח, הוא מת! הוא מת, תזמינו אמבולנס, הוא מת. אריק, מה הוא מת? נפתח לו הראש טיפה, שימו לו. זה, אתה יודע, זה סיפורים שהם זכורים. אריק יותר קר רוח על המגרש, אתה אומר. כן, קר רוח, אבל אל תיפגש עם המרפק של אריק. אל תיפגש עם המרפק, זה נכון. תגיד, אני לוקח אותך לדרמה... תגיד לי אתה איפה היה יותר דרמטי. בשער שלך, משחק האליפות, טדי, אתה פתאום משווה והורס לגוטמן את המצב רוח. או חודש אחרי, אתה אמור לעבור להפועל ומכבי חוטפים אותך. היה דבר כזה? נכון, היה את אותה שנה של שהפועל זכו באליפות בטדי, הפקדתי את השער, שאז לא היה עבר. נכון. עד היום לא יודעים, זה היה עבר או לא.
עבר את הקו. בואי ונראה מה קורה עכשיו, מיכל יצחקי! האם הכדור עבר את הקו? יפת מסתכל, הכוון! הכדור יורד מהמשקוף מעבר לקו, זה שוויון של ביתר. אין ספק. זה מטר בפנים, אבל אלון יפת... אתה מכיר את הסיפור? יפת סיפר את זה גם יפה. מה? זה כבר היה הילוך חזור בטלוויזיה. האוהדים של ביתר, היציא המזרחי יורדים, וכבר הודיעו להם, ומשכנו איזה דקה, שתיים, שתי דקות אפילו. יורדים, ואני רואה אותם משתולים כל עוד יותר. האוהדים של הפועל תל אביב, מצד שני, הם היחידים שראו שהיה שער. האוהדים של הפועל? כן. הם שבו מאחורי השער, זה היה גול. היה מטר. והם עובדים ככה. ואז אני מניס על מים, אבל הוא לא בטוח, כן, אנחנו לא בטוחים. אני רואה את האוהדים של ביתר בשיגעון. אלה מסתכלים ועומדים כאילו הולכים עכשיו לקחת איזה משהו ככה ב... על הדרך. אחד ועוד אחד, שמע ישראל, אומר ככה, ואחרי כמה דקות אמרו לי שהגול. והנה יפת קובע, ובצדק, שוויון כאן בטדי. בהתחלה אתם ניצבים, כי ברור שמכבי חיפה תנצח, אז זה לא העניין, אבל לאט לאט אתם מרגישים שאתם חלק מאיזה משחק הלכים של העירה. לא ידענו בכלל מה קורה במשחק השני, אנחנו רצינו לנצח את המשחק, באמת, זה היה... עזור עכשיו הפועל תל אביב, בית"ר ירושלים, אתה יודע, עושים מזה הרבה סמליות, כאילו באנו, נלחמנו רק בגלל שזה הפועל, לדעתי, אני בתור שחקן, כל קבוצה שהייתה עולה מולי באותו משחק, הייתי רוצה לנצח. ובאמת, עשינו את הכל כדי לנצח. בסוף הפועל הפקיעו את השער המפורסם של זהבי בדקה ה-90 ו... ואז אתה יודע, זה עוד הפך להיות איזשהו משחק שיזכר, אבל בא מלא לטובתנו. גול גדול, אגב, שלך. אז נו, ואז, וזה באותו קיץ. אני אומר... אז מה קרה עם הפועל? פעם ראשונה שמדבר על זה, האמת. על הסיפור הזה, אבל הגיע הזמן. תודה רבה. בבוקר אצל רונן קצב נפגשנו עם מכבי תל אביב. על השבט, אתה יודע, ישבנו עם... אז זה היה ג'ק אנגלידיס ואוזי שייר. ישבנו, דיברנו. התחלנו לצבר קצת, לגעת קצת במספרים. אמרנו, תשמע, אנחנו יושבים אחרי זה גם עם הפועל תל אביב, נשב ונשמע ו... נדבר איתכם אחרי זה, חלק ממסע ומתן גם. הם הלכו, אני נשארתי בבית של רונן, אחרי שעתיים, שלוש, הגיע מוני הראל, הגיע עוד איזה שניים שאני לא זוכר את שמם, ולדעתי גם גבי קצר, אלי תביב לא היה באותו זמן בארץ, הם כל הזמן היו איתו בטלפון. רונן גם זוכר שהוא לא נפגש בדבר כזה, כאילו, כל מה שהוא אומר להפועל תל אביב, הם אומרים, כן. אתה באיזשהו מקום מלכד אותך. נכון. כי הוא כבר היה בראש של מכבי, גם אתה רצית מכבי. כן. אוקיי. אבל אתה רואה שזה מתחיל להגיע למקומות שהם לא פרופורציונליים. הוא אומר כן וכן וכן וכן, ותוך כדי מתקן את מכבי תל אביב. באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים. והיה איזשהו שקט של שעה-שעתיים, והדברים הולכים ומתקדמים. איציק קורנפה כבר עושה את הדרך מירושלים לבית של רונן. נכנס, ואתה יודע, מתחילים לדבר גם על הסכום של העברה. זה היה אז 1,600,000 או 1,700,000. אני לא הייתי שלם עם זה, איציק ידע את זה, הוא יאמר לזכותו. כאילו אתה רצית לעבור למכבי, ופתאום הפועל נותנים לך הצעה... הפועל אלופה גם. הם אלופה, הם מוקדמות ליגת אלופות. כאילו באמת סכומים דמיוניים. אז למה מכבי? כאילו, הפועל אלופה, מכבי כבר כמה שנים לא אלופה, למה? בינואר של אותה עונה גם, אני רק אספיר לך קצת שתבין, בינואר של אותה עונה, גם היו דיבורים שאני עובר להפועל תל אביב, ואז באותה שנה גרתי, זו שנה היחידה שגרתי בירושלים, הלכתי לאכול צהריים, מתקשר אליי אבירם בוכיאן, אומר לי, אל תחזור הביתה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, יש לך 400-500 אוהדים מתחת לבית, גרתי בהולילנד. אני אומר לו, אני נוסע, מה יש לי? הוא אומר, כן, יש שמועה שאתה הולך להפועל תל אביב, מתחת לבית שלך. אני מגיע, אני רואה תמונה של 400-500 אנשים מתחת לשער החשמלי, שזה שער חשמלי גדול, שהוא כניסה לכל החניון של כל הבניינים, יש שם 4 או 5 בניינים. אתה אומר, אם אתה פותח אותו... לא איזה פותח. קודם כל, אם אני פותח, כולם נכנסים לך, עולים לך לתוך הבית. ומצד שני, אתה לא יכול לפתוח, אתה לא יכול להתקדם עם האוטו, כי אתה רואה רק אוהדי ביתר. מה עושה? מתקדם, אתה יודע, כולם זועמים. פתחתי את החלון, התחילו לצעקות, אתה לא הולך. אני לא יודע על מה מומן, אני לא עוזב. אחרי שנייה הייתי על הכתפיים. אז לא הייתי שלם עם זה, בוא נגיד ככה. ויאמר לזכותו של איציק קורנפן, כי אתה יודע, באיזשהו מקום אתה יושב עם אנשים, אתה יודע להם את הכבוד המינימה, כן. וכל מה שאתה אומר, הם אומרים כן, ורונן כתב בתקווה שהם יגידו לא, אבל הם... גם אני באיזשהו מקום, ואיציק, עם כל הכבוד שהוא אמר שהוא לקח את זה על עצמו, הוא גם פחד. למה? בשבילו, אם אני עובר... אני מביתר להפועל. אם אני עובר להפועל תל אביב, כן. הוא בבעיה רצינית. גם אני. הוא יצא החוצה, לדעתי הוא דיבר עם גולדהר, והתקן אותו בכל מה שקורה, ואז התחיל הסרט. איציק חוזר, פותח את הדלת,
יושבים שם המון ירע, אתה יודע, עכשיו הם כבר בעניין של כאילו, יש חתימה, יין, לחיים, ו... אתה רואה את קצה כבר מחובק איתם? לא, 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 לא. אבל ידעתי שאיציק אומר, אל תדאג, תזרום איתי, אני מוציא אותך מזה. לא יודע מאיפה היה לו את האומץ לעשות את זה, הוא נכנס, אומר, חבר'ה, עכשיו הייתי בחוץ, דיברתי עם מיץ' גולדהארט, סגרתי איתו 1,800,000 עסקה חתומה, ברק עובר למכבי תל אביב. מול... אומר את זה למוני הראל בפנים. למוני הראל בפנים, כן. מוני נהיה אדום, אומר לו, אז אנחנו ניתן לך 2,000,000. אומר, לא, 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 אני סיכמתי, הוא אומר לו, אבל גם סיכמת איתנו. איציק אומר, סיכנו, ואני צריך לשחק את המשחק, אז אני אומר לו, איציק, אתה לא יכול להחליט לי איפה לשחק. איציק אומר, חבר'ה, או שאתה הולך למכבי תל אביב, או שאתה חוזר לביתר ירושלים. סגר את הדלת והלך. הלך מהבית? כן. התקפלו כולם, נשארתי אצל רונן בבית, אני יוצא חוצה, מחוץ לבית של רונן בחנייה שם, ג'ק אנגלידיס ואוזי שיה, מדברים, 5-10 דקות, זה היה כאילו, כאילו, ממש בעל פה, אמרנו להם, כאילו, מה, הם יודעים כבר מה הפועל הציעו לי. קיבלתי את מה, מה שרציתי, ולמחרת היינו במשרדים של מורן מאיר, חתמנו על החוזה. ומאז לא שמעת את מוני הראל... ראיתי אותו פעמיים, פעמיים מאז. כן, זה מביך משהו, זה מביך. מדובר אז בעברה היקרה ביותר של שחקן ישראלי. כן. וזה עוד היה יכול לעלות, זאת אומרת, אם הייתם עם קצה והם ממשיך, עם קורנפיין היה ממשיך. קורנפיין. יפה. נפיל הכל לקורנפיין. מה? נפיל הכל לקורנפיין. לך ירושלים, ירושלים. באתי לו בקיסור, מסתובב אליי. אמר לי, אני אומר לו, מחר אני אתן גול במספרת. עושה לי ככה, מסתובב, המשיכה אספה. 3-4 דקות. אני רץ ללחוץ שחקן, אני אומר לך, לא נגעתי בו אפילו, צהוב לא היה. שופט מוציא לי אדם. הוא עצר עוד פעם דיימון, עושה. הוא מסתכל על יוסי אבוקסיס, עושה לו. ככה. תביא לי את הגופייה, הוא ראה לי את הגופייה. פרצוף המוכר של גוטמן. אני מתחנן אליך, רוץ תקרא לדוקטור מיכן, נראה לי קראתי עוד פעם את הצולב. ברצלונה נכנסה לתמונה. ברצלונה. ו? מי לדעתך אכזבת יותר? את טל בן חיים. אולי את שכטר? מה שיש לי להגיד, שכטר,